שלום, סגן אלוף בדימוס אלי דקל, ראש ענף מודיעין שטח לשעבר באמן. אנחנו התחלנו פעם שעברה לשוחח על הנושא של הקרב המודיעיני על טילי הסקד. דיברנו, אם אפשר לומר, כהתחלת מבוא. עכשיו אנחנו מגיעים לחלק השני. בבקשה. כן, אז כמו שאורי אמר, השיחה הראשונה החלה בכך שאני נכנסתי לתפקיד וקיבלתי איזושהי ירושה מקודמי בתפקיד, ראש ענף אחד לחיים יפרח, שאמר לי, תשמע, אני גיליתי בסיסי טילים קרקע קרקע ארוכי טווח מסוג סקאד ברמת הגולן, וחטיבת המחקר באמ"ן מסרבת לאשר לי לפרסם את זאת. בגלל שבתוך חטיבת המחקר יש התנגדות של יחידת פענוח צילומי אוויר שטוענת שזה לא עמדות לטילי סקד ולא מחסנים לטילי סקד. קיצור הנושא תקוע והוא ביקש ממני שאני אמשיך את המאבק בנושא התגלית שלו. אבל יש לי שאלה אליך. טוב. הגיע מישהו מהענף שלכם והגיע למסקנה, ראש הענף, של נושא טילי סקאט. נושא טילי סקאט זה נושא רציני מאוד. עכשיו יש ענף אחר שמתנגד ואז זה מגיע ל... ל נגיד רגע לראש חטיבת המחקר, אבל כן. זה, האם זה מגיע גם ל, לראש אמ"ן ונושא כזה, המידע שיש איזשהו ענף ש... שזאת הערכה שלו, לא מגיע גם לראש הענף, לראש אמ"ן? זה תלוי מאוד בראש חטיבת המחקר. אם הוא רוצה בשיחות פנימיות, הקשר המעשי שבו אנחנו מיידעים את ראש אמ"ן זה באמצעות הניירות שאנחנו כותבים. אבל מי שהטיל וטו על כתיבת הנייר זה רשות חטיבת המחקר. האם הוא מספר לו בשיחה פרטית לעדכון שיש אצלי במחלקה כרגע ויכוח ואנחנו כרגע לא, לא מפרקים, אינני יודע אם הוא, זה מגיע אליו. אני מטיל ספק בהכירי את הנפשות הפועלות באותם ימים. זה מאוד גם תלוי ביחסים שביניהם. מי זה שהחליט? אב... אב... אביעזר יערי הוא זה שהחליט? לא, זה נעצר אצל הסגן שלו, אצל מוטי אייטנר. נעצר אצל... אני לא יודע, במה... אצל יפרח, אני חושב שמי שהיה הסגן זה בכלל לא מוטי אייטנר. אני לא יודע מי אני אינני זוכר מי היה הסגן של עוזר חטיב, ראש חטיבת המחקר בימי יפרח. והייטנר הוא בסך הכל סגן אלוף. לא, לא. אייטנר הוא אלוף, אלוף משנה, אני, אני סגן אלוף. אייטנר הוא אלוף משנה וראש חטיבת המחקר הוא תת-אלוף. אבל מה שאני לא מבין, אוקיי, בסדר, יש חילוקי דעות בין אנשי פענוח ובין אנשי שטח. כן. אבל זה נושא כל כך חשוב, למה לא להודיע לא שיש חילוקי דעות ולמלה, ולמה צריך לעצור את זה? <אז> הסיסמה שרווחה אז במסדרונות המודיעין, ויכול להיות שגם היום יש לה אחיזה, זה שבו לא נהיה אלארמיסטים. כלומר, אנחנו לא כל פעם אנחנו נצלצל בפעמון שפלישתים עליך ישראל וקמו אויבינו לכלותינו, והנה מציבים טילים ברמת הגולן שישמידו את תל אביב. אנחנו צריכים במודיעין לנהוג באיפוק, בתבונה, מקור רוח, לבדוק כל דבר, ורק לאחר שאיששנו וביררנו והתברר לנו שזאת האמת, אז אנחנו נוציא את האמת הזאת לצד, משום שאם אנחנו נפרסם כל פעם שיש ידיעה על מלחמה קרבה, על הצטיידות של אויב בכל מיני נשקים מאיימים, צה"ל לא יעמוד בכל האיומים האלה ובסוף לא יאמין לנו, אנחנו נהיה מסוג הזאב זאב, -זאב שכל פעם מתריע ובסוף לא שומעים לו. זאת הדעה הרווחה, הבה לא נהיה אלרמיסטים, הבה לא נפחיד את צה"ל. אבל, אה, אבל אני כך, מיני, נהגו אח... כך נהגו לפני יום הכיפורים והתברר שזה הכשיל מאוד. נכון, אבל כיוון שלא הפיקו לקחים ממלחמת יום הכיפורים אז חשבו בטעות שהסיבה היא גבהות הלב, וכל מיני סיבות שגם היום הרבה מאוד חוקרים חושבים שהמכשלה ביום כיפורים הייתה עקשנותה של גולדה, גבהות ליבו של האלוף זעירה. יש הרבה מאוד חוקרים, אתה תמצא את זה על ימין ועל שמאל, שהם חושבים שזה הבעיה. כשהמן פעל בסדר, רק שהיה בו איש אחד או שתיים שסרח או שלא תפקד כהלכה. טוב, ו... אז, בוא, אז בוא נמשיך. על, בעצם על זה שלא, שעל הירושה של... אבל שלי בכל פח... מקרה, תפקד העסק תפקד. פורמלית נעצר. מה שקורה, ראש חטיבת המחקר, מאז אה, אמצע מלחמת ההתשה, התנתק למעשה מהנושא הצבאי, בעיסוק הישיר בנושא הצבאי. תמיד היה לו עוזר מדיני, כלומר לעניינים מדיניים, ומכיוון שבהתשה היה עיסוק מסיבי, אינטנסיבי יותר נכון, בנושאים הצבאיים של מבצעים והפצצות וכן הלאה, קם תפקיד של עוזר למבצעים שניכס לעצמו גם את הנושא הצבאי בכללותו, ו... ראש חטיבת המחקר מאז שמח שהוא רואה את הראייה הכללית ואליו יגיעו רק דברים שממש לפתחו יגיעו רק דברים חשובים אבל בשוטף מי שלמעשה פיקד עליי זה הסגן אני, אני אמרתי את זה בשיחות קודמות במשך שלוש שנות שירות בחטיבת המחקר עם תת אלוף אביעזר יערי מעולם לא קיימתי איתו שיחה לא פורמלית, מעולם לא. וגם השיחות הפורמליות היו או בדיונים רבי משתתפים, שאני כמובן השתתפתי בכל הדיונים של חטיבת המחקר, אבל אז אני אחד מכולם. או כשהוא קרא לי לחדרו והטיל עליי איזושהי משימה כזו או אחרת, שאני צריך לעשות, וזה... אבל איזשהו שיח ושיג מעבר לפרוטוקול, אפילו לא התעניינו במשפחה, אני לא יודע אם הוא ידע אם אני נשוי, אם אני לא נשוי, כלום. הפגישות היחידות שבהן עסקו בי אישית היו רק בש... פעם בשנה שיש מה שנקרא רעיון פ' א פגישה אישית שבו כל מפקד, כל מפקד חייב להיפגש עם פקודו ולשמוע מפיו דברים גם אישיים. אם, אם יש לפקוד מה להגיד. ומעבר לזה, היחסים היו פורמליים לחלוטין. המפקד, כן המפקד, לא המפקד, תעשה, תעשה, תביא, וזהו. ומי שלמעשה ניהל אותי, לא רק אותי, זה אותי, את יחידת הפענוח, את שנינו הוא היה מפקד לכל דבר, הוא גם שלט גם בנושאים אחרים, כמו בכל מקרה כל לקט, כל פרסום של אגף המודיעין בעניינים צבאיים, העוזר למבצעים הוא היה הראשון שמסנן, הוא המסננת הראשונה. אם הוא היה בוחר להעלות את זה למפקדו, לראש חטיבת המחקר, אז זה היה עולה לדיון בחטיבת המחקר, אבל רוב הדברים נחתכו אצלו. זה היה גם, לא, לא רק בזמן, גם, גם קודמי, יפרח, מי שעצר אותו זה לא ראש חטיבת המחקר. טוב, בוא נמשיך. אוקיי, בכל מקרה, אני קיבלתי ירושה של תגלית של קודמי, שאמר, שמע, סותמים לי את הפה, לא נותנים לי לפרסם. ואני סיפרתי בישיבה הקודמת איך אני נערכתי, אני מיניתי... את הסגן שלי למחקר שיבדוק בכלל את הנושא, אולי עוזר ראש חטיבת המחקר צודק ובאמת התגלית של קודמי אולי לא נכונה, כן נכונה. ובשיחה הקודמת אני סיפרתי על ה... איך קודמי, איך החוקר בני קין מצא וחקר ופירטתי בעיקר את המרכיבים הטכניים של הטיל שבלעדיהם אי אפשר להבין את הוויכוח. עכשיו אני מגיע לפרק השני מתוך חמשת החלקים. אוקיי, אז אחרי שבני חקר ומצא את הנושא, הוא בא אליי עם מסקנה שאכן באופן בסיסי קודמי יפרח צודק. לאמור, סוריה בנתה ברמת הגולן עמדות ומחסנים לטילי קרקע אוויר. כל מה שאני אספר לכם בפרק הזה, כמו בכל יתר הפרקים, הוא מתוספים... רגע, אבל סקאדים זה לא קרקע אוויר, סקאדים זה קרקע קרקע. קרקע קרקע, ודאי, זו טעות... למה קר... אתה קרקע אוויר? כן, כן, ודאי, קרקע קרקע ארוכי צווח. יחסית לטווחים של המזרח התיכון באותם ימים. בכל מקרה, השיחה הזאת היא מבוססת על ספרי, וגם הפרק הזה מופיע בו בהרחבה, מודיעין תלוש מהקרקע, וכמובן כל קנייה של הספר רק תרחיב את הדעת של הקוראים, ותרחיב לי את חשבון הבנק. Okay. אז אוקיי. Okay. Okay. אוקיי okay, אז בני בא אחרי שהוא בדק הוא אמר תשמע אני הצלחתי להבין את, ה... את האתרים שמצא בני מדובר בשני אתרים ברמת הגולן זהים אחת לאחת כלומר הייתה איזושהי תוכנית ארכיטקטונית והוקמו שני אתרים מרוחקים זה מזה ואני כאן בחרתי להציג את האתר בכיסווה האתר השני ברס אסור אותו דבר כמעט לכל הפרטים והדקדוקים. אז אוקיי, מה האתר הוא גדול, הוא משתרה על פני על... כשבעה קילומטרים בצד הארוך ושלושה ארבעה קילומטרים. זה שטח ענק, זה כשטחה של עיר בינונית בארץ. ובשטח הענק הזה פרוסים המתקנים של הטילים ומה שמצא בני זה ככה שזה איזשהו סוג של כמו מפעל או כמו תהליך ייצור יש פס, פס ייצור בכניסה בשער של כל המתחם הזה בסימון אחד יש מחנה שבו נמצאים המפעילים של האתר אלה ש... השומרים שמתחלפים שם הם לנים כשהם מסיימים משמרת וכן הלאה. יש מחנה למפעילי האתר. אחר כך ממשיכים בכביש ומגיעים לאזור האחסון. את זה מצא קודמי חיים יפרח אבל אמר באופן כללי רק אמירה כללית. כאן מאחסנים סקאדים. בני התעמק יותר או פירט יותר ומצא שבאזור הזה של האחסון יש בונקרים מגדלים שונים והוא פירק את זה ו... וניסה לייעד כל סוג של בונקר למה הוא משמש לאחסון הטילים לאחר מכן בהמשכו של הכביש בני מצא, אני מניח שגם קודמיר מצא, רק קודמי לא התייחס לזה, לנושא הזה, מצא מבנה מאוד גדול, ולצידו גם כן בונקרים לאחסון של משהו. ובני קבע שזה אה, ההרכבה. כלומר, אם אנחנו רואים איזה סוג של מפעל, אז יש בהתחלה מחנה העובדים, מחסנים של הרכיבים שמהם... מרכיבים את הטיל, לאחר מכן הרכבה שבו מרכיבים את כל הרכיבים יחד, ואם ממשיכים בדרך הלאה, מגיעים במספר ארבע למחסות, אחרי שהטיל מורכב ועדיין לא שוגר, הוא מגיע לסוג של מחסה, סוג של מחסה ארעי, שבו הוא יהיה מוגן מתצפית של האויב, אבל הוא חוסה ומוכן כבר כשהוא מורכב מלא באתר, ובסוף הבונקרים והעמדות לשיגור הטילים, שזה גם מצא יפרח. ו... <אח> ואחרי שבני השתכנע, וגם אני השתכנעתי בעקבותיו, שאין ספק, או לא סליחה, המילה אין ספק כמעט לא קיימת במודיעין, סביר מאוד להניח שהאתר הזה אכן משמש לאחסון טילים, אני רוצה להזכיר לכם, כל מה שאני מדבר, גם בוויכוח הזה וגם בוויכוחים אחרים, זה מצב שלא רואים את הכלים. אין כאן, אין כאן מישהו שמצא סקאד או מישהו שמצא טיל, זה הכל ניתוח שטח. לאמור, מגודל המבנים, מצורת פריסתם בשטח, מגיעים למסקנות לייעודם. Okay. התפקיד של מחקר השטח, אם אתה חוקר שטח טוב, אז אני הייתי מסוגל בעבר, אני מניח שגם יש רבים אחרים שיודע להגיד, רק מניתוח אטצה, שזה בית ספר יסודי לבנים. זאת רמה, נגיד, סבירה של ניתוח שטח, וזה עמדה לרובעי, וזאת עמדה למקח, וכן הלאה. רק על פי הצורה והגודל כן והפריסה בשטח. והעניינים פשוט מסתבכים בשטח בעוד שבנושאי צבא הנושאים, הנושאים מוגבלים ברגע שאתה מתפרס לתעשיות וכן הלאה לך ותגיד האם זה מפעל לייצור ממתקים או זה מפעל לייצור רעל עכברים לא תמיד יודעים לא בהכרח יודעים בכל מקרה זה הניתוח שלו ואחרי שאני השתכנעתי אני פניתי לעוזר רמ"ח מחקר מוטי אייטנר ואמר, ואמרתי לו שבזמנו אתם רשות המחלקה עיכבתם את הפרסום ואני רוצה לדון בו מחדש מבקש לדון בו מחדש ומוטי זימן אליו גם את יחידת הפענוח ו... אני פרסתי, כמובן יחד עם בני, את הטיעונים שלנו אה, לממצא. הסיפור שלהם, הבסיסי, כשהם התנגדו לממצא שלנו, הם טענו שמהחומר שיש גלוי בעולם על נושא הסקאד ידוע, בפרסומים הגלויים, שכל נושא הסקאד הוא נייד, כלומר אין בברית המועצות ובמדינות ברית ורשה מושג כזה של עמדה מבוצרת מבטון לטילי סקאד, ואין דבר כזה שיש מתקן הרכבה בנוי לטילים, הכל נייד, הכל נמצא על אוהלים או על דברים שנעים במהירות מאתר לאתר. ו ולכן הם התנגדו באופן בסיסי ל לעצם הרעיון שבכלל יש מחסנים ועמדות קבועות לסקאד, בוודאי לא מתקן הרכבה. למה? בגלל שבספרות ידוע שבברית המועצות את הטילים מרכיבים בסוג של אוהל מיוחד. למה אוהל? א', שהאויב לא יזהה בדיוק מה עושים. בית, בזמן ההרכבה רוצים למנוע אבק וכל מיני דברים כאלה, אז יש מין אוהל מיוחד, בגלל שהטיל אסקאט זה טיל של עשר מטר אורך, זה לא אוהל שגרתי רגיל. אבל יש אוהל מיוחד להרכבה, וכל הרעיון שיש מתקני קבע אה, הוא, הוא מופרך. זה בערך היה הטיעון. בית, הם טענו שכשהם נשאלו אז, בזמנו של יפרח, אם כן, מה זה, מה שאתם רואים, הם אמרו זה כנראה עמדות לפרוג, זה בערך היה הטיעון. ואז בוויכוח הזה אני פתחתי ואמרתי שבחטיבת המחקר באמ"ן לכל גוף יש את האחריות שלו. לדוגמה ענף שש יכול להכריז שצבא מצרים מקים חטיבת שריון חדשה. זה המנדט שיש לו, הוא מוסמך להגיד את זה, מי שמתנגד לזה אז אחרי יום כיפור יצא נוהל שמי שמתנגד למשהו באמ"ן, המעט לא, שלא יהיו קבעונות וכל מיני דברים זה, יכול לכתוב בשולי הלקט. אני, או, אני הגוף ענף שש או יחידת פענוח מתנגד לתגלית משום א' ב' ג', אבל המנדט לקבוע את ייעודם של מבנים זה ענף אחד, ואם ראש ענף אחד לא כשיר לתפקידו אז בבקשה שיחליפו אותו, אבל זה המנדט, ואם אנחנו אומרים על משהו שזה הייעוד שלו, mm. המתנגדים מקסימום יכולים לכתוב בהערת שלהם את ההתנגדות. וזאת הערה עקרונית לכל המאבקים שאני קיימתי, וקיימתי המון מאבקים, רק קמצוץ מהם, אני מצפר, עלה בספרי, ועוד חלק מהקמצוץ עולה בשיחות האלה. כל השירות היה סדרה אינסופית של תגליות וכנגד אלה שלא הסכימו לקבל אותם. אבל אוקיי, זה באופן טיעון עקרוני של עבודת מטה. ועכשיו אני ניגשתי לפירוט ואני אמרתי שידוע, כלומר שיחידת הפענוע חושבת שאלה טילי פרוג, ידוע שטילי הפרוג מונעים בדלק מוצק ולכן אין בהם מחסנים לדלק הדלק נמצא כבר מובנה בתוך הטיל והנה באתר הזה אנחנו מוצאים חפירות עם מכלי דלק וזה ברור שזה לא פרוג פרוג לא צריך מכלי דלק מוגנים כמובן זה א' וב', פרוג לא צריך בכדי לאחסן פרוג בונקרים משלושה סוגים שונים קטנים בינוניים וגדולים הטיל הוא טיל אם אתה רוצה לאחסן אותו אז תבנה מחסן מסוג א למה שלושה אה, אה, סוגים ולגבי הטיעון שבברית המועצות אין דבר כזה אז יכול להיות שני דברים, א', יכול להיות שיש, ובספרים שיש בידינו אין, אבל גם אם נגיד <coughs> שהמידע שבברית המועצות אין מתקני קבע לשיגור, אז מה, אז בברית המועצות אין, פה יש, ואני מוכן כל עת, בכל שעה, לפרוס עשרות דוגמאות שארצות ערב לא נוהגים בהתאם לדוקטרינה. ויתרה מזאתי, יש לי מסמכי שלל שבהם במטה הכללי המצרי, בדיונים שלהם, ראש המטה הכללי נוזף, נוזף במפקדי הדיוויזיות שהם לא נוהגים בהתאם לדוקטרינה וכל אחד עושה מה שבראש שלו. התפיסה המעוותת שהערבים הם סוג של תוכים בלי יכולת מחשבה עצמית, היא תפיסה שאין לה אחיזה במציאות ולכן לא מעניין אותי שיש בברית המועצות או אין את ברית המועצות זה מה שאנחנו חושבים וכמובן אנחנו כמובן מסתייגים כמו בכל מחקר שזה מה שאנחנו חושבים כרגע אם יימצאו ידיעות אחרות נשנה דעתנו. אוקיי אז מניתי את הטיעונים האלה ואז הבאתי את הטיעון האחרון אמרתי אוקיי נגיד שאתם צודקים ואלה הן עמדות לפרוג אז בואו נראה מה קורה מבחינת הטווח שלהם אני פשוט סימנתי על מפה את שני האתרים אלה האתרים זה רוס סוד וג'אבל ועשיתי את הקשת של הפרוג ומה מתברר שהפרוג הסורים בונים עמדות שמכסות בקש... בקושי בקושי את החלק הצפוני של רמת הגולן, כאשר במלחמת יום הכיפורים הם ירו פרוגים על uh, שדה התעופה uh, uh, מצפון לאפילה. מחניים או רמת דוד? רמת דוד. ירו ופגעו והרגו. אז ביום כיפור הם ירו והתקדמו, וכאן הם בונים אתרי קבע, משקיעים בזה עשרות אם לא מאות מיליוני דולרים באתרים, גם שהאתרים מאוד מבוצרים ובבנייתם מושקע הרבה ברזל והרבה בטון ולמה? וכל זה רק לתפוס את חצי רמת הגולן? מה הפריע להם לבנות את זה נניח במקום הזה או במקום הזה? בקיצור אתם מקשקשים וגם אם אתם צודקים זה לא התחום שלכם אתם רוצים לכתוב הערה בשולי הנייר תכתבו אותם את מה שאתם חושבים לי אין בעיה עם זה ואכן, <מח> בקטע הזה של הוויכוח, אני נחלתי ניסחון, כלומר, עוזר ראש אמ"ן למבצע... עוזר רמך למבצעים, עוזר רמ"ח מחקר על מבצעים, אמר, אתה צודק, מצידי אתה יכול לפרסם את התגלית שברמת הגולן נבנו שני אתרים שאתם... חושבים כמובן אין לכם הוכחות במאה אחוז זה ברור גם אני לא טוען שיש לי הוכחות כאלה שאתם משערים בגלל סיבות א' ב' וג' שהם אתרים לאחסון סקאד ובבקשה אתם יכולים לכתוב נייר טוב אחרי, אחרי שאני הסרתי מעל הגב שלי את, ה, את המכשלה הזאת שבכלל אני לא יכול לפתוח את הפה אני, אנחנו בענף אחד לא רצים ישר לכתוב ניירות, אנחנו קצת מנסים לעשות עבודה קצת יותר רצינית, והשאלות שהיו לדיון הם ככה, א', בהנחה שאנחנו צודקים, אז זה לא מספיק להגיד לצה"ל, רבותיי, יש עמדות לסקד, אנחנו בענף השטח והיעדים נותנים, אנחנו גם אחראים על בנק המטרות. כלומר, לעשות רשימה לצער שאם והייתה ותהיה מלחמה, מה פוגעים ומה בדיוק פוגעים. כבר שמדובר באתרים מאוד גדולים שמשתרעים על קילומטרים רבועים גדולים, זה אתרים של שבעה, של שמונה קילומטר על ארבעה, משהו כזה, משהו ענק, עם המון מבנים, מהם נקודות התורפה, מה צריך לעשות בכדי למנוע את יכולת השיגור הטילים, האם לפגוע בזה או בזה או חייבים לפגוע בשני רכיבים וכן הלאה ואין טעם לצאת סתם עם, עם הכרזות ב. השאלה המרכזית שהעסיקה אותנו זה כך, אנחנו יודעים מהתקופה שקודמי בתפקיד שהמשגרים נמצאים מצפון לדמשק עכשיו דמשק זה סוג של נווה מדבר עם המון, זאת העיר ובסביבה יש המון שטחים חקלאיים. בקיצור, לנוע מואדי מזרה לרמת הגולן במלחמה ולחצות את כל המרחב של דמשק, זה מחייב לחצות גשרים שצבא יכול לפגע בהם. הטילים הם מאוד ארוכים. למה, למה הצרה הזאתי? למה הם... את ה... מחנה הקבע ואת המשגרים הם בנו מצפון לעיר ובזמן חירום הם ייסעו והמשגרים לכאן ויחברו לטילים ומכאן הם יראו מה הרעיון הזה? למה הם נדחקו? למה הם לא עומדים, בנו את אתרי השיגור באזור הזה של המחס... של המשגרים? מכאן אפשר לפגוע בכיף עד נתניה. זה מספיק לצבא סוריה. כל מה שנמצא מכאן עד נתניה הוא תחת הטווח גם אם המתקנים היו נבנים מצפון לדמשק בלי הצורך לעבור ולהידחק בכל העיר ובגשרים שלה ובמעברים ובפקקי תנועה ולך תדע מה יש במלחמה. ב. הדבר הנוסף, שזה נושא מרכזי במחקר השטח, זה לא רק להגיד הכרזה כללית של סוג של הוגי דעות שיש בפילוסופים, כל כאלה רק מכריזים סוריה בונה עמדות לשיגור מרמת הגולן. כמה טילים יש להם? אתם, אתם טוענים שיש מחסנים, מחסנים למה? לשלושה טילים, לשלושים, לשלוש מאות, לשלושת אלפים. כלומר, שאלה גדולה היא כמה טילים נת... יש באתרים האלה, פוטנציאלית לפחות. שאלה נוספת, אם אנחנו מצאנו את שני האתרים האלה, אולי יש עוד אתרים, אולי יש עוד חמישה אתרים, לא יודע. למה דווקא כאן? ו... השאלה הבאה, אוקיי אז לסוריה יש טילים, נגד מי הם מכוונים? מה הם, מה, על, על מי הם רוצים לשלח אותם? נגד מי הם מיועדים? וכמובן אם לסוריה יש עמדות וכן הלאה אז מה קורה ביתר ארה״ב? הרי אנחנו יודעים, השנה שאני מדבר זה 79, אנחנו יודעים שבמצרים יש להם כבר טילים במלחמת יום כיפורים מלפני יום כיפור, מ-72, איפה העמדות שם במצרים? והאם רק למצרים יש? מה קורה עם עיראק, ומה קורה עם לוב, ומה קורה עם סעודיה, וירדן? טוב, כל השאלות האלה, אלה הן שאלות למחקר לפני שמפרסמים נייר שטחי שרק מבשר לעם ישראל שיש עמדות ברמת הגולן, ואת כל זה אנחנו נספר בפרק הבא. טוב, תודה רבה לך. השיחה הזאתי עוסקת בהיסטוריה, אבל אני גם עוסק בהווה, במה שמתרחש בעיקר במצרים. יש לי אתר אינטרנט ואני אשמח אם תבקרו ותגיבו. תודה על ההרצאה. רגע, רק יש לי שאלה אליך. כן. אתה קיבלת את הפיקוד על היחידה ב-79', לא? כן, בסוף 79. כמה זמן לקח לך עד שהם הסכימו שתפרסם את זה? מתי בסוף... כמה זמן נלחמת עד שהם הסכימו שתעשה ש... ש... ת... איזה נייר? הפרסום בסוף, אתם תשמעו בהרצאה, הלקט עצמו, הפרסום יצא, אם אני לא טועה, בשמונים. זאת אומרת... מופיע בהרצאה הבאה או, או אחת שלאחריה. אבל כמה זמן? זאת אומרת, לקח לך שנה בערך עד ש... כן, ש... אנחנו, ש... אנחנו ש... עשינו ש... במקביל הרבה מחקרים, אנחנו נלחמנו על השריון הסורי. טוב, נגיע לזה. מה, נגיע. אז... איש, אז וגם נפגור... זה רק אפס קצהו מה... מאבקים שהתנהלו על uh, האמת שלנו, מה שנקרא. טוב, אז אני סוגר את ההקלטה okay, ופתח. אני מודה על הצפייה, ונעבור לפרק הבא. אהבתם? לחצו לייק. Like. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. נתראות בסרט הבא.